אז מה קורה חבר'ה, היום צריך GTV אונליין ונעשה תצוגת מכוניות. מי שמשתתף בסרטון זה איתה דה פרינס. איתה, יש לך ערוץ? מה השם של הערוץ שלך? אוקיי, אז קישור לערוץ שלו בתיאור. קוקו קראפט אייל, יש לו ערוץ, קוקו קראפט אייל, ככה קוראים לו. הנה רשום לכם כאן. ורוי, יש לך? רוטמן. יש לך? סתיו, יש לך? אז כן, אז בוא נתחיל עם איתי. איתי, מה יש לך להגיד על הרכב? אוקיי. אוקיי. כל המכוניות. יופי. יאללה, קוקו קראפט, מה יש לך להגיד על הרכב שלך, על הזינטורנו, שאתה העתקת ממנו או שהוא העתיק ממך? יש לא התעוף מהרכב. אז כן, זה הרכבים שלהם. מה אתה חופר? אחר כך נעשה דפמג' ונראה מי יותר טוב, סבבה? יודע מה? אפילו בסרטון, אפילו בסרטון נעשה את הדפמג' שיראו מי יותר טוב. יאללה, אז עכשיו הרכב ש... שתקו כבר. עכשיו הרכב שלי. כן, זאת האוסיירס שלי. כן, יש בו תקרו. אז כן, אני ממש אוהב את הרכב הזה, זה... את האמת אני נוסע יותר ב-T20. למה אתה אוהב אותה? כי זה רכב יפה. כן. מה אמרתי כאן? אז סבבה, אז אני מבין לי כאן T20. נכון, רואי, אמרתי כאן. רואי, לא יפה להעתיק, למה? אה, כן, נכון אמרנו, סתיו, נכון אמרנו שאתה יותר טוב ממני? יאללה, בואו מולי דאפמץ'. אז מי אמר? אז איתי, אז אתה רוצה מולי דאפמץ'. אז רואי, אז עזוב, לא משנה. יאללה, אז רואי, אני שולח לך לדאפמץ'. לא רואי, נו, למה אני כל פעם מתבלבל בשמות שלכם? איתי, חכה. נו, למה, נו. יש לי שאלה. לא. אני רק אוסף מוזיקה. למה לארוך? בואו נקח איזה סרטון אחד הקצרים. סטופ. אז כאימא זה... אז נו, תחליטו של מי הרכב הכי טוב, שלי, של איתי, של קוק, או של... זה שירשמו, שלא נראות שהצופים יבחרו, תקשיבו, שהצופים יבחרו. המכונית של קוקו קראפט אייל, זה אחד. המכונית של...
שתיים. את הילד מטומטם. יאללה, נכנסו. וואי, זה טרנק מסליל, תיכנס. מה אתה רוצה שאני אשים את זה? זה פנש. יצא לך? כן, יצא לך. כי אתה אידיוט, כי יצא לך. רואי, יצא לך. סתיו, סתיו, יצא לך. סתיו. כן, איתי. כן. איך דרך הטלפון? זה כבר התחיל. חשבנו שאתה בפנים. לא. מי שם קסדה? עוד יותר מכוער ריספון שאתה קיבלת. אוקיי, אני משנה לי נשק אחר, טיפה ילך יותר טוב. אני לא מאמין! חכה, תן לי שנייה ל... איי שיט, חכה. דקה, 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 שנייה. זהו, עכשיו ישמעו אתכם יותר טוב. ביתה, תנוב. איזה טעות, די. לא, וואי. פוקוס קראפט הוא טוב, וואי. פוקוס קראפט דווקא אמר שהוא לא לא, אני לא מאמין. וואי, שטוק. אני לא מאמין, התגלגלתי ראשון כמו איזה אידיוט. אני יודע מתי מתגלגלים. בואי נשלח לי פארטי. יופי, אני שמח. איתה, אתה בינתיים הכי נוב כאן. אז שטוב, קליק, אתה קורא שם את כולם, אמרת, לא? אני אוביל עליך בזה. בדפת שאתה לא מוביל עליי. ביי ביי. קוקו קראפט, מקום ראשון. חכה. איתה עם 9. אני עם 10. וואי, איתי, איפה אתה? לא, נו, איתי! איתי מנצח, אני לא מאמין. איתי, האפס הזה מנצח. האפס הזה, סיבות,
סתם, זו עזוב לי כיצה, היא הייתה יכולה לך. אתה יודע, אני אומר לך, איזה בוקסיונרד. אוי, פאק. לא עשיתי אפילו אדשוט. איזה נוב יצאת אבל. יריתי סתם לבטן כאילו והרגתי אותך. אתה מבין כמה אפס יצאת. נו! איפה? היה שם את הרמפס. אני לא מבדיל בין הקולות שלכם, אני לא יודע. נו! למה זה? כשאני מכוון, אני לא נשמור. איתי! סופרייז מודפאקה! נו! איזה דפוק אני, הייתי צריך לפחות לראות בו דרך הגלגול, אבל לא הצלחתי. וואי, שתוק ברית, אתה ילד מעצבן, וואי. איפה אתה? מאיפה יורים עליי? אני שומע קולות של יריות, אבל אני לא יודע מאיפה. קט אפס. כן, יש לי כימונים, זה מחלפן, נכון. וואי, אני לא מבדיל בין הקולות שלכם. וואי, קוקו. איתי, מה קורה, אחי? מה קורה? זו! סופרייז! סופרייז, מודפאקה. הכל טוב. אני שעתיים כבר על וואן שם. תפרוש, כן, אתה צריך את זה. לא, למה בק? למה? מה עשיתי לך רע? אבל למה אני רואה לכם בראש ואתם מוקרים אותי? קטע נוב! זה למה, תבין את זה. אני רואה לכם בראש. תכניס את זה לראש. אני רואה לכם בראש. אני דוב עצפרוח, אם אתה לא... אני פרוש, לא כבר איתי. אני רואה לכם בראש. משה, בערך שלוש, לא, שתיים, משה. לא יודע. איזה אפס. כמה אתה מתגלגל לי ראשון? שטוק. איתי, הבן כלב. איתי. אותו יבן. קוקו, מה קורה? קוקו, מה קורה? קוקו. תפרוש, זה מה שאתה צריך! יא בן כלב. קוקו, קוקו, אוהבים אותך, סתם לא. אתה לא מקובל. מה? למה לכבות? למה? מה זה לפחדן? יו, נו, אל תכבה, אנחנו באמצע סרטון.
זה לא מכבד. מה, מה? מה אני צריך ללכת? לילה, אמא שלך בטח כמה. לא, אז מה אתה עושה? מה זה, אני מפגר? מה? קוסם, מקל תמות, יא בן כרם, יא בן... יואו! איתי! אין אחי, אין! מה אין, אין, מה אין, מה? אין לך עתיד, אין. נכון, אין. אין עתיד? כן. אה! אני מצבן? או! וואי, שתוק, אתה תקבל בלוק, איתי. אני מושפל, אה? אה, זבל, אה? איך חושבים את המושפל עדיין? אני לא, אני לא, די לקרוא לי מושפל! לא! טוב, אבל אתה מושפל! אני מושפל! בן כלב. אוקיי, אני לוקח את הזמן לריספאון! בוא אני אקח את הזמן! בוא חמודי. יאה, מקום ראשון, מי ניצח? כן, הסרטון של 16 דקות. חכה, רק אני חייב להראות את השעה שהסרטון צולם. 2:15 דקות. מה קראת אותי? אוו, דיים, אני 247. אני 247. אז כן, אז קישור לערוצים של... וואי, שאתה כבר, די, למה אני לא יכול לסיים סרטון אף פעם כמו שצריך? תסתכל, כל סרטון מפריעים לי לדבר. די, אני לא יכול ככה. עזוב, אני הלכתי להתאבד. טוב, בקיצור, אז כן, אז תודה למי שהשתתף בסרטון. אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.